טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב, ברדיו מקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו מיכאל אנקרמן, תודה לך, יש הכוח חזק ואמץ על כל העזרה בהפצת תורה בעם ישראל. השם, כשבעיניים אתה רואה את השואלים, ובעיני הרוח אתה רואה את הגאולה, כמו שנלמד אותנו רבי עקיבא, מתאמצים ללכת בכיוון. וחשבתי, איזה מזל שהעולם קיבל תורה. לא? השאלה אם כולם ידעו בזה. אולי לא מודעים כל כך, אבל הרי בזכות התורה אנחנו מבינים שצריך לעשות טוב, וצריך להביא אור, וצריך לעשות חסד ומשפט וכו' וכו'. ולא לעבוד אלילים, ולא לרצוח, ולא לאנוס, ולא ואם העולם לא היה מקבל את התורה, אז כולם היו כמו כל דלים כבר. בטח, כמו אלה מעזה. נכון שרוצים את אקצה להפיץ את אורם בעולם. איזה מזל. את אלה שנכנסו ואנסו ורצחו ושמו תינוקות בתוך תנורים. ואת זה הם רוצים להפוך לתרבות עולמית. אם לא הייתה תורה... אם הם לא היו שמים מצלמות על עצמם כדי לצלם את זה, אז הייתי אומר שהרב הזוי. אחי, כשהרומאים עשו את זה, הם לא התביישו. וזו הייתה התרבות העולמית. כשהפרעונים עשו את זה, הם לא התביישו. כשהחשבירוש אונס כל נערה שבעולם, זה חוק. יש אנחנו היום בתרבות אחרת... תדעי לגמון תחילה. כן. יש אנחנו היום בתרבות אחרת, זה תודות למתן תורה ששינה את התרבות העולמית. איזה כיף, איזה זכות, איזה זכות. זכות, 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 שקיבלת תורה. להוסיף, יום ירושלים, נכון? ירושלים זה המקום שממנו התורה צריכה להגיע לכל האנושות. כי מציון תצא תורה ודבר השם, ירושלים, לאן תצא? כל כדור הארץ. אני אומר לך, לא היה באמת, כשראיתי את הר הבית, והייתי שם ביום ירושלים... בבית אורות, בישיבת בית אורות. כן. ואמרתי, איזה... מזל שהעולם קיבל תורה ושהיא יוצאת מירופניים לכל העולם. אז אני התפללתי מהצד השני של הר הבית ביחד עם עוד 1,500 עולים חדשים שיחד עם עיריית ירושלים ומתי גולדשטיין היקר ואריה קינג ויהודה נפתלי, כל החברה הטובים, הבאנו 1,500 יהודים יקרים מקסימים, דוברי אנגלית, לתפילה, כמו שהרב יודע, כמו שהרב עושה, תפילת הלל. חייב לעצור אותך, אני שמח שאני חבר שלך. הזכות היא שלי הרב, אבל בעצם אנחנו פעלנו משני הכיוונים של הר הבית, הרב מצד הר הצופים ואנחנו מצד ארנונה וארמון הנציב, אבל שנינו עמדנו בעצם במקום... שבו הירדנים היו לפני 57 שנה. ואנחנו שנינו מסתכלים על הר הבית, ושנינו מתפללים ואומרים הלל, אני חייב להודות שאני לא חשבתי על עד כמה כיף לעולם, ועד כמה העולם מתקדם בגלל שיש לו תורה. יש לו ירושלים. אני יותר הסתכלתי על קיבוץ הגלויות, הסתכלתי וספרתי 19 מנופים שבונים את ירושלים, מהנקודה שבו עמדתי ארמון נציב. ראיתי 19 מנופים גדולים שבונים את ירושלים. ראיתי כבישים נבנים, וראיתי מסביבי 1,500 יהודים שהחליטו לעלות לארץ ישראל ולא להישאר בגלות. ראית גאולה מול העיניים. כן, אבל אני אומר, תשמע, הרב רואה את התורה ואת ההשפעה שלו ב-3,500 שנים האחרונות, ואני רואה רק את ה... לא, זה אותו דבר, אחי. מאיפה הכוח ליהודים לעלות לארץ ישראל?
מזל שיש לנו אורח היום שיכול להסביר לנו את זה בצורה טובה. אז הוא יספר לנו איך זה נראה מארצות הברית. יש לנו פה את הרב משה האואר, שהוא המנכ״ל העולמי של ה-OU. זוכה לעבוד איתו ממש ביום-יום. גדי שהיה רב קהילה בבולטימור 26 שנים, למד בישיבת נר ישראל. ברוך השם, הוא גם התראיין לא מעט פה במדינת ישראל, כי אנשים רוצים לשמוע את מה באמת קורה בארצות הברית, בטח בימים כאלה, שאנחנו רואים כמה השפעה יש ליהדות צפון אמריקה על כל מה שקורה פה. בין אם זה ציוד צבאי שהיינו צריכים תוך שניות ופתאום תוך את כל יהדות צפון אמריקה נרתמת. צפון אמריקה אתה מתכוון זה קנדה, ארצות הברית. אני חושב שחוקית צפון אמריקה זה נחשב קנדה, ארצות הברית ומקסיקו, אם אני לא טועה. אבל אני מדבר בעיקר על צפון אמריקה, ארצות הברית וקנדה. אבל אבי, שתבין, בשביל ישראלים יצוי, אוריו זה רק השירות. וצריך להסביר שאויו... כל מי שמכיר את הרב שמואל יודע טוב מאוד שאויו זה הרבה יותר משאר כשרות. זהו. אויו זה מאות קהילות יהודיות מתוקות, נפלאות, מקסימות, אוהבות ישראל, שפזורות בחצי הכדור, חצי הכדור, כדור הארץ השני, שהם נמצאים בסוף מערב וליבם בארץ ישראל. זה אויו, נכון? גם זה אויו. גם זה אויו. ומה עם הזולו של חצרוני? זה הפועל היוצא. מה עם מרכזי הנוער? ברוך השם. זה הפועל היוצא. קליטת עלייה? ברוך השם, זכינה. אבל זה מאות קהילות של יהודים, שאני חייב לספר לכם שאני, לפני שיצאתי לעשות הברית פעם ראשונה, לא הכרתי. לא הכרתי את האחים האהובים שלי שנמצאים מעבר הים. ואחרי שפעם אחת הייתי, אז... זהו, הם בליבי, ובכל תפילה שאני מתפלל ברכנו, אבינו כולנו כאחד, אז הכולנו שלי זה כולנו גם הם. אני חושב שלפני שאני כללתי אותם בכולנו שלי, הם כללו אותי בכולנו שלהם, ועל זה אני עושה תשובה כל אחים. וואו. אני רוצה לספר שוב איך... סיפרתי, אחי, עשיתי מילי עכשיו. כן, ברוך השם. זה גם היה טוב בתקופת מלחמה. נכון. ביחד, ביחד עם רב אבי, זה היה מלחמת עולם, לבן השנייה, מלחמת העולם, מלחמת הברית, לבן השנייה. אז קלטתי, ואז ראינו בקטן את מה שאנחנו רואים היום בגדול. נכון. ההתגייסות של האחים, אתה יודע, רב אבי, זה לא רק האחווה הזאת מתגלה במלחמה הזאת, אלא גם האחווה בתוכנו, ששכחנו אותה יום כיפור. היא חוזרת ומתגלה בשדה הקרב. התגלתה בשמחת תורה באופן לא נתפס. טוב, נסחפנו, נגיע לראות. נסחפנו ללב אחד, הרב. ללב אחד, נכון. בוא נגיד ערב טוב לכבוד הרב משה האואר. ערב טוב, הרב. ערב טוב, הרב. מה שלום, הרב? ברוך השם, ברוך השם, זה באמת שמחה וזכות להיות כאן, להיות בארץ, ובארץ ביום ירושלים, להשתתף איתך בתפילה, הוא מקום המקדש שיבנה במהרה בימינו, ולראות, לראות, כמו שאמרת, לצרף בתפילה עם יותר מ-1,500 אנשים, נשים שהגיעו, שעלו לארץ, שאצלם החלום התגשמה, והם עלו, ולראות את זה בפנים שלהם, בעיניים שלהם, זה משהו. אשרי הם, בעזרת השם, אצל כולם. הרב, מה החוויה שלך? כרב שהוא כל כך מחובר לכל הקהילות היהודיות. אני מניח שהישראלים מאוד רוצים לדעת מה עובר על יהודי ארצות הברית בחודשים האחרונים. מה זה רוצים? הם משתוקקים לדעת מה קורה לכם בלב. תתאר לנו קצת, אחי. אוקיי. אז...
באמת התקופה האחרונה מאז פרוץ המלחמה בשמחת תורה, זו תקופה מיוחדת, לא רק בחיי יהודי הארץ, אלא גם אצל יהודי הגולה. וזה מתחלק, לכמה גוונים. מצד אחד, יש היהודים שאפשר לומר מעולם היו קשורים לתורה, קשורים לארץ, קשורים ליהדות הארץ. אבל העוצמה של הקשר ממש ממש התגברה באופן יוצא מן הכלל. אני תמיד מספר שיש לנו הזכות להיות בהרבה קהילות, מכל הגוונים של היהדות אורתודוקסית, מהחסידים, הליטאים, אני אומר לפעמים מלייקווד לאנגלווד, השטח של יהדות ארצות הברית. ואי אפשר להיכנס למנחה ביום חול או לתפילה בשבת אצל כל אחד ואחד שאין שם תפילה כזה, בסוף התפילה לפחות אמירת תהילים, בכל אחד, אם לא יעלה ירושלים, על רואה שמחוסי ועל רואה שתפילוסי. זה ממש, זה בכל הגוונים. אני מספר, סיפרתי פעם, כשביקרנו אצל איזה חייל, שהנכדים שלי, הם משתתפים למה שנקרא התהילים ארמי, צבא התהילים, שאלפי משפחות בכל ערב, עד קרוב לפסח, הם עשו את זה בכל ערב חול. הם הצטרפו ילדים קטנים, בין 6 ל-10, בין 6 ל-11, לומר בכל ערב ב-6, לקבל איזה חיזוק, לקבל איזה קשר לארץ, לדבר, מישהו דיבר איתם, והם אמרו תהילים. הם אמרו תהילים ביחד. הלב והפעילות, כמו שציינתם, הכספים זה יותר ממיליארד, ביליון דולרס, הרבה יותר, שאנשים תרמו ותרמו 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 ורצו לעשות, וזה משהו יוצא מן הכלל. זה חלק אחד מהסיפור. יש חלק שני, שזה גם כן עלייה. וזה כמו שידוע, שהמלחמה לא רק כאן בארץ. המלחמה במסרים, המלחמה במדיה, המלחמה בקמפוסים בארצות הברית. כמו באירופה. וזה חידוש ולא חידוש יפה. וזה, היום זה לא רק בקמפוסים באוניברסיטאות, אבל גם כן בתיכון, אפילו לפעמים יותר צעיר. וגם אצל מבוגרים. ואנחנו מוצאים. אני חושב שזה, יש לזה גם כן פרלל כאן בארץ. שאנשים מפני הלחץ, מפני השנאה, אומרים רק רגע, אני כנראה זה לא החברה שלי, החברה שחשבתי שהם החברה שלי, אלו שאני עושה איתם ביזנס, ואלו שאני איתם בכיתה, ואלו שאני איתם, איך זה שעכשיו אין פניהם אימנו כתמול שלשום בלשון המתה? ומזה מתחברים ואומרים, אני זוכר עכשיו שזה לא חלקנו. חלקנו עם עם ישראל, וזה גל חזק. יש לנו למשל, אני יכול לתת 3 דוגמאות של 3 גילים. זה גילאים. אחד זה בתלמידי התיכון, public school, אלה שהולכים
לבתי ספר ממלכתיים לא יהודיים, הבתי ספר לא יהודיים בכלל. אז יש לנו תוכנית, יש לנו תנועת נוער שנקרא NCSY. NCSY מגיע לבלי עין הרי יותר מ-30,000 ילדי תיכון בשנה. ושני השלישים הם לא אורתודוקסים, הם לא דתיים. זה לחבר אותם. עכשיו בתקופה, היו לנו בערך 300 מועדוניות בפובליק סקולס בנורת אמריקה, בצפון אמריקה, בארצות הברית במיוחד. 300. זאת אומרת שמחנך או מחנכת מגיעים לשעה, לשעתיים בשבוע עם פיצה כשרה, ותלמידים יהודים שם באים לאיזה תרבות, לאיזה לימוד, לאיזה משהו יהודי. עכשיו המספר מאז שמחת תורה עלה להיות לסביבות 400. עלייה בשליש, שאלו בתי ספר במדינות שאפילו אין לנו שם מחנך, שאנחנו הצלחנו, אחד מהמחנכים המאוד מאוד מאוד פעילים שלנו גייס התלמידים שהם יהיו המחנכים, את החברים לעשות משהו. וזה, וגם איפה שהיה, ההשתתפות עלתה. וזה, עברי עניכי. זה התקדם. אני יודע איך אנשים מרגישים. אני ממש מרגיש את צמרמורת עוברת בגופי שאני שומע את הדברים האלה. אנחנו עם אחד. בסוף אנחנו עם אחד. אולי בהתחלה אנחנו עם אחד. וכמו שבגוף של בן אדם, כשיד מקבלת מכה, אז כל הגוף מרגיש. אז כשעם ישראל קיבל מכה בשמחת תורה, כל עם ישראל מרגיש. וכמו שאנחנו מתעוררים, אז גם יהדות העולם מתעוררת. מתעוררת לחזור לעצמה. כמו שאנחנו פה, חוזרים לעצמנו. אז גם בצפון אמריקה יהודים חוזרים לעצמם. לא יודע מה אתם מרגישים, אני ממש מרגיש את האמת של התורה, צפה בעולם החדש. זה מדהים. הרב, סליחה שהפסקתי אותך באמצע. זה הזדמנות. זה הזדמנות שאי אפשר לפספס אותה. מאוד קשה. אז הסיפור גם כן באוניברסיטה. אנחנו למשל ביקרנו באיזה קמפוס שהיה שם האנקמפמנט הזה. מה, איך קוראים לזה האנקמפמנט? איך שהם עשו שם באמצע? הם עשו כאילו אזור צבאי של פרו-פלסטינאים. פרו-פלסטינאים, בדיוק. אז היה שם יודנריין בעברית. בגרמנית. אבל בקולי קולות. והוא מפריע. אז הגענו לשם כמה אנשים ל-JLIC שיש לנו בקמפוסים, שזה בבניין של הלל שם בקמפוס. זאת אומרת, מקום של יהודים בתוך הקמפוסים של האוניברסיטאות. יש לנו JLIC שיש מחנך ומחנכת. ארגון יהודי בתוך הקמפוסים. שהם בית יהודי לתלמידים הדתיים בתוך הקמפוס, וזה במסגרת הלל, שזה לא רק אורתודוקסי, יש להם הבניין, אנחנו שם, וזה החיות בתוך הבניין הזה, בתוך הסיסמה הזאת, התוכנית הזאת. אז הגענו לשם, כשהיה שם ההפגנות, ועשו איזה אירוע, הבאנו אוכל, הבאנו חברה, והיה מלא, מלא יהודים. הסטודנט, כן, הסטודנט שעומד כנשיא החברה שם, סיפר לי שמאז שמחת תורה, כל אירוע שהם עושים, זה בהשתתפות הרבה יותר גבוהה. היהודים באים הביתה, הם יודעים איפה זה הבית שלהם. זה מה שהם מרגישים. ואותו דבר, גם אצל מבוגרים, יש חברות של CEOs, של מנכלים, של העסקות הכי גדולות, שיש להם כזה חברה, young presidents וכאלה, והם מתחברים ללמוד אחד מהשני, להתחבר אחד עם השני, לעשות קשרים,
ונטוורקינג. מה שקוראים קרשים בכלכלה. כן. אז גם שם, גם שם, הם עברו מאז שמחת תורה איזה רגע של התנקרות, איך כל אחד ואחד התייחס למה שקרה להם. ועכשיו הם בונים איתנו, אנשים לא דתיים, לא, לא, לא שומרי מצוות, הם בונים איתנו חברה ליהודים בעסקים שמרגישים שצריכים להגיע הביתה. אז זה השלב השני. אחד, אלה שכבר מחושרים מתחזקים. שני, השני, אלה שלא היו כל כך מחושרים מתקשרים. אני לא יודע מה אתם מרגישים. אני, בשבילי התוכנית הזאת זה, אני מקווה לא לשכוח אותה לעולם, היא חשובה. היא חשובה מאוד להרגיש את הלב הפועם של האחים שלנו. את התהליכים שהם עוברים. זה חיוני. אני לא יודע, אני מניח שהדברים שהרב אומר ייכנסו לתפילות עכשיו. בכל אחת מברכות 18. להבין מה קורה עם האחים, עצם מעצמנו ובשר מבשרנו. הרב, תמשיך, זה חשוב. יש חלק שלישי, שזה אתגר. זה לא, זה לא, וזה מתקשר למה שהרב דיבר עליו, דיבר בתחילה, על ההשוואה של התורה על העולם. וזה אתגר שלנו עכשיו. וזה אלה שמסתלקים. אלה שמסתלקים מהסיפור. ומסתלקים מהסיפור מפני שלצערנו מתביישים מהיהדות שלהם ומעם ישראל. למה? מפני שהאנטישמיות עכשיו זה לא אנטישמיות גזעני, זה אנטישמיות בשם הצדק. בשם הצדק, הכל זה בשם הצדק. זה אנטישמיות כפי שאנחנו מרגישים אותה באמריקה, זה אנטישמיות בשם הערכים הפרוגרסיביים. ואיך עושים את זה, איך התיישבו שם בארץ לא להם, ואיך הם דוחים מהבית, ואיך שהם מצערים, ואנחנו, ועכשיו מה שעושים בעזה וכולי. ליסטים אתם. כמו שידוע באותו רשי, זה, צריכים לספר את זה לנו. לעצמנו. ולא מצליחים בינתיים. ולא מצליחים להשקיע הכוחות להראות הצדק. רק להראות הצדק. זה צריך להיות בשורה הראשונה. אני לומר, אבל אם נצליח אצל אלה שלא באים, לא באים לרב, לא באים לבית כנסת, לא באים להילל אפילו, לשמוע, אבל התורה שהם מקבלים, הם מקבלים מהרחוב. והרחוב צריך לומר ורוממתנו מכל הלשונות. וזה עבוד הקשר שבמקדוש. זה מאוד מאוד עבוד, ניסיון מאוד מאוד חמור. שיהודים יתביישו מהיהדות שלה, מהצדק שביהדות, זה משהו שאי אפשר לספור. כמעט שאני מצפת, וקצת קרוב לרבי שמעון, זאת אומרת, אני רואה אותו מהחלון של הבית שלי, אז תרשי לי לומר לך איזה משהו לא מהזוהר, מהאידרה, מהנשמה של הזוהר, מיום פטירתו של רבי שמעון. יש תיאור באידרה, אני זוכר שקראתי אותו עשרות פעמים, גם בשביל להבין אותו יותר וגם בשביל לחוש אותו. שם רבי שמעון פשוט בוכה ביום פטירתו ומבקש רשות לגלות את הסוד, ולוקח זמן עד שמרשים לו מן השמיים. וכשמרשים לו, אז הוא מגלה ואומר שבעת הגאולה יהיה
משבר תרבותי גדול, שהעולם ידון בדין הצדק. ואתה שומע, אתה שואל, למה רבי שמעון בוכה שהעולם נידון בצדק? צדק זה דבר טוב. מה רע? ולמה זה, למה הוא בוכה רבי שמעון? אומר, וי לעולם, וי לעולם שנידון בדין הצדק. וכשאתה קורא את המשך דבריו, אז הוא מסביר שיש שני מושגים שכל כך רלוונטיים היום. הוא אומר, יש צדק ויש משפט. צדק, כשאתה שומע רק צד אחד, כמו צדיק הראשון בריבו. אתה שומע צד אחד, הוא מציג לך את, את הצדק שלו הפרטי. אתה אומר, וואי, הוא צודק. ילד ערבי בעזה פצוע. מי שרואה את כל התמונה רק דרך הפריזמה הצרה הזאת, יכול להגיע לכל עוול שבעולם. אומר רבי שמעון בזוהר, התיקון הוא משפט. משפט שבה אתה רואה את כל התמונה. העולם מתפתח לדרוש צדק, וזה דבר טוב, כי פעם בעולם לא דרשו צדק, כשהייתה עבדות לא דרשו צדק, כשהעולם היה כולו דיקטטורות לא דרשו צדק, אפילו לא חלמו על צדק, היטלר לא חלם על צדק, בז לצדק. היום העולם כן רוצה צדק, וזה התפתחות, אבל זה חצי התפתחות. כי ההתפתחות השלמה היא למשפט, לא רק לצדק. דהיינו, תראה את התמונה הרחבה, תשמע את שני הצדדים, כמו שכל שופט צריך לעשות. לראות את כל התמונה בכללותה. ואז לקבל הכרעה. זה הרבה יותר מורכב, זה הרבה יותר... אבל זה אמיתי. זה אמיתי. ואנחנו אומרים בתפילה, המלך המשפט, כן? כי תשפוט עמי מישור. תשפוט. משפט שהוא כולל ראייה רחבה. את כל התמונה. אתה לא יכול להסתכל על ההפצצות בעזה בלי לחשוב מה היה לפני כן. לא רק מה היה בשמחת תורה, אלא מה היה מאז שוויתרנו על התיישבות היהודית בעזה. אי אפשר להסתכל רק על חצי תמונה. אתה לא יכול להסתכל על הערבים בעזה בלי לראות את כל ההתנהלות שלהם, סליחה שאני אומר, לא רק כלפינו, גם כלפי עצמם. איך הם זרקו את האחים שלהם מהגגות, איך הם גררו אנשים אחרי רכבים בשמחת תורה, ולא רק בשמחת תורה. כשרואים את התמונה השלמה, אז מקבלים הכרעה. אולי לא פשוטה. אולי לא... זה לא דבר פשוט. אבל אי אפשר בלי משפט. אומר רבי שמעון, מלפני כמעט 2,000 שנה, דעו לכם, יבוא יום שהעולם יבין מה זה צדק וירצה הצדק, אבל לא יתפתח להיות מספיק כדי לראות מה זה משפט. והתפקיד שלנו, רבה, וגם שלנו פה בארץ, וגם של הקהילות היהודיות בארצות הברית, להבין את העליית מדרגה הנדרשת מאיתנו עכשיו, לעלות מצדק למשפט. תהליך. תהליך לא פשוט. אגב, אני הייתי בצרפת, סיפרנו. זה מאוד מקביל למה שהרב מתאר בארצות הברית ובצפון אמריקה. מאוד, אני, כשאני חזרתי משם, הרב, אני חזרתי כל כך מעודד לראות את היהודים חוזרים ליהדות שלהם. פתאום מבינים שצרפת זה לא התרבות שלהם. צרפת זה לא הם. למרות שהם אוהבים קרואסון ודברים צרפתית, אבל זה לא זה. זה לא זה. זה לא זה גם מהממשל שם. וצריך לומר עוד, אולי עוד איזה משפט. אני תמיד מזכיר לעצמי, מזכיר גם למי ששומע, שבסופו של דבר יש הבדל בין ההנהגה האמריקאית לבין העם האמריקאי. שהעם הוא יותר אוהד ישראל. והתקשורת פחות, והאקדמיה פחות. ואני לא יודע אם מותר לך לומר, אבל אני אגיד, סביבותיו של ביידן פחות. כמו באירופה.
יש הבדל בין ההנהגה האירופאית לעם האירופאי. שההנהגה היא יותר אנטישמית, והעם הוא יותר אוהד ישראל. התקשורת והקמפוסים ודאי, שזה זה ידוע, שזה זה לא מייצג, זה לא מייצג את הרגשים של העם. מה שאנחנו, באמת אני אומר, מה שאנחנו זוכים לראות, כשאנחנו הולכים לשבת עם אנשי הממשלה בוושינגטון, עם כוחות הביטחון בארצות הברית, זה שבאמת יש כמעט מקיר לקיר רצון מאוד מאוד חזק לעצור את הגל הזה. מקיר לקיר. אי אפשר לתאר. אני הרבה פעמים עמדתי שם, ישבתי שם עם אנשים לא יהודים שפשוט בחו כמשמעו על מה שרואים שמופיע בארצות הברית שלהם. וזה זה חילוק של דור. הדור שעכשיו בהנהגה, הדור הצעיר, וזה, לכן זה עוד סיבה שצריכים לראות את זה כשעה שאסור לפספס. כשאנשים שהם בעלי האחריות, הם באמת רוצים לעצור את זה, צריכים לנצל את הרצון שלהם, לחזק אותם, לעודד אותם, לתת להם הכלים, לתת להם השותפות, כי לא נדע מה יולד דור. הרב, אני חושב שהרבה מאוד מהאנשים ששומעים אותנו עכשיו, מברכים אתכם, שתצליחו. מברכים אותך, הרב, שישם ייתן לך כוח, במקום הכל כך משמעותי שאתה נמצא בו. ייתן לך כוח, ייתן לך עצה טובה. יהיה לך סייעתא דשמיא בכל מה שתעשה. יורשה לי הקטן לברך אותך, אחי. ממש, מעומקא דליבא. שיהיה לך כל הסייעתא דשמיא. אני ודאי פה להרבה, לאלפי אלפי מאזינים ששומעים אותנו עכשיו, שמצטרפים אליי לברכה, לברך אותך, לברך את כל הקהילות היהודיות שאתה מוביל אותם, שישם ייתן להם את הכוחות, את העוצמות, את השכל, את החוכמה, את הגבורה, את הסייעתא דשמיא. לעשות את העבודה, זה עבודת קודש קודשים, מה שאתם עושים. ואם אפשר, כהדיוט, לומר שהמשימה שהרב לוקח עליו, וזה לאחד את עם ישראל בארץ, שזה זה כל כך כל כך עבודה כל כך חשובה לארץ, בוודאי כולנו כאחד באור פניך וגם לגולה. כשהעוגן לזהות היהודית זה בארץ, ובארץ רואים אחדות מסביב למגמה הזאת של ארץ ישראל, של עם ישראל, שבאמת ליהדות ואחד לשני, אז זה עוגן חזק. כשראינו, לא עלינו רחמנסן, שזה לא יחזור, כשראינו הפירוד והמחלוקת, זה העוגן נחלש. אז בשבילנו, בשביל יהדות הגולה, העבודה של הרב, הדרך להביא את האחדות הזאת, זה ממש חיוני. שאני אצליח דרכך. תודה. מקבלים את הברכות. צריכים. אמן. הרב פתח את השידור בזה שהוא אמר שהתורה משפיעה על העולם. אם התורה משפיעה על העולם, אז איך אנחנו חוזרים לימים שיש בהם אנטישמיות בצפון אמריקה, דבר שחשבנו שנמחק? כבר יסביר לנו הרב. עכשיו זה אנטישמיות בשם הצדק. זה התקדמות, במרכאות, אבל זה התקדמות. כשהאנטישמיות באירופה ב-1930 הייתה בשם הרוע. הרי היטלר אמר מפורש,
המלחמה שלי זה המלחמה בצדק ובמשפט ובחסד וברחמים, בכל התכונות שעם ישראל החדיר לעולם. אנחנו חיה, אנחנו צריכים לטרוף. המוסר האמיתי זה מוסר הג'ונגל. כך כותב ארמל ברונשוויג בספרו שיחותיי עם היטלר. בשם היטלר. אבל אני רוצה להשליט על העולם התרבות של טרף. והיום העולם מתבייש במילה נאצי. היום העולם מתבייש באידיאולוגיה הזאת. זה נכון, זה עדיין אנטישמיות, אבל מי יכול להשוות? מי יכול להשוות? כשהיו פרעות ב-1930, ב-1880 ברוסיה, העולם היה אדיש לגמרי. במקרה הטוב הוא מחא כפיים. העולם ב-1930, 1940, 1938, כשהייתה ועידה בצרפת, איזה מדינה בעולם מוכנה לקבל יהודים? פליטים מאירופה. אז חוץ ממיקרונזיה, אף אחד לא הסכים לקבל יהודים. יהודי אחד יותר מדי. כן. שר החוץ של קנדה אמר, יהודי אחד לקנדה זה יותר מדי. זה היה העולם לפני פחות מ-100 שנה. והיום העולם לכל הפחות מזדעזע. יכול להיות שאחר כך תסימימו אותו ונתנו לו מידע אחר וכוזב, אבל הוא אומר, זה לא יכול להיות. רוב מוחלט של העולם התרבותי אומר, הערכים של העזה לא מקובלים עליי. לא מקובלים. זה התקדמות. התקדמות ענקית. זה לא מספיק. זה כמו שאנחנו בינינו, ראינו ביום ירושלים, את הר הבית. אז אתה אומר, מה אתה אומר לעצמך? אתה אומר מצד אחד, אני שמח, איזה נס מטורף, נפלא, מקסים, היה לנו במלחמת ששת הימים. זה חצי ראשון. וחצי שני אתה אומר, רגע, אבל מה עם השיקוץ הזה בהר הבית, נכון? זאת אומרת, יש לך צד של הודעה אינסופית, ואחר כך בתוך זה באה בקשה אינסופית. אז גם אנחנו בתחום הזה. קודם כל אנחנו מודים על ההתקדמות שהעולם מתקדם. ואם אנחנו מסתכלים לא רק 100 שנה, אלא 1,000 שנים, או 3,300 שנה מאז מתן תורה, או כמעט 4,000 שנה מאז אברהם אבינו, העולם זז, התקדם בצורה מטורפת. גם בדבר הזה, לצפון אמריקה, לארצות הברית במיוחד, היה תפקיד קריטי. ברור. כלומר, שארצות הברית יושבת לפני 250 שנה, וקובעת על פי מה נהלת ארצות הברית, נכון? היא מסתכלת בתורה. כן, ערכי אברהם אבינו. ג'ון אדמס, לא כך קוראים לו? ג'ון אדמס, כן. ככה הישראלים אומרים. אז הוא כותב. The Forming Fathers. כן. וצרפת בעקבותם. וצרפת אחריהם. כי העולם חושב שצרפת זה המהפכה הצרפתית, זה המהפכה הראשונה. זאת המהפכה השנייה. 6 שנים אחרי ארצות הברית. בדיוק. והם מאמצים דרך ג'פרסון. כך אומרים? ג'פרסון. אז הם מאמצים דרכו את אותם ערכים. הוא היה שגריר ארצות הברית בצרפת. בצרפת, בדיוק. הוא היה שותף איתם בכתיבת הערכים של המהפכה הצרפתית, שבסוף זה הונחה לכל העולם. מגיע מהתורה. מגיע מהתורה. מגיע מאברהם. העולם מתקדם, מאז מתן תורה העולם מתקדם, והכי תחשוב, אילולא ניתנה תורה לישראל ולעולם בחג השבועות, זה לא היה עולם שווה. לא היה כדי לחיות בעולם. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אם ישראל את התורה מקבלים מוטב ועם לב, הפוך את העולם כולו לטוב עבור. זה קצת קשה לחשוב. הרב אור נמצא פה, הוא מגיע ממדינה שיש בו 350 מיליון אנשים. אנחנו פה מדינה קטנה. הגענו לעשרה מיליון כמעט. נכון? אני מוכה, אחי, אני ממש מוכה.
מי סופר את ישראל? אסור לספר יהודים, מה קרה לך? לא, לא, ספרתי סך הכל. לא, גם סך הכל לא סופרים. מה זה? אתם ככוכבי השמיים לרוב. לא סופרים בכמות, אחי, סופרים באיכות. אני מבקש לך שתחזור בך. אני חוזר בי. חוזר, טוב. אבל אני מסתכל, אני אומר, יש ערך שהיהדות הורידה לעולם, וזה בעצם דמוקרטיה. נכון? שקובעים על פי רוב. זה אחד. זה חלק ממערכת המשפט. נכון. ואז אני אומר, הרב דיבר פה מקודם על צדק. נכון? שרואים רק צד אחד. אבל יש בית דין בהג, ששמע את שני הצדדים, ובכל זאת החליט ללכת עם צדק ולא עם משפט. כי יש איזה כלל יסודי. לא, חוץ מאחת שם. כן. שם אחת צדיקה. אהבה? כן. תרגמו את, את הביקורת שלה על הפסק של בית הדין, תרגמו את זה לעברית, שמו את זה מקור ראשון בשבת האחרונה, היה תענוג לקרוא. כן, רק תתן את מה שאמרו. בתמצית, היא חולקת על כל מה שהבית הדין אמר. אתם באים ואומרו למדינה שהיא לא יכולה להגן על עצמה, מה זה הדבר הזה? אבל אני אומר, אם כל הדבר הזה הגיע מהתורה, אז איך בסוף הם משתמשים בדבר הזה נגדנו? זה בדיוק מה שאומר רבי שמעון בזוהר. יש צדק ויש משפט. זה לא משפט שם, שם זה צדק. אם זה היה משפט, והיו רואים את כל התמונה, אתה לא, אז אתה לא היית מוציא, הם לא היו מוציאים פסק דין כזה. ויש עוד נקודה. אני צריך לדעת, בשופט לא יכול להיות לא שונא ולא אוהב. יש שם אנשים שביטאו את צנעתם לעם ישראל במילים מפורשות. אני חייב לספר סיפור שאני עד היום זוכר אותו. פסול לעדות. פסול לעדות, פסול למשפט. לא יכול לשפוט מי שאוהב ושונא. אני זוכר שבמלחם, שני אירועים, אני חייב לספר אותם, ירושלי רבי, אחד שבמלחם בששת הימים היה מזכ"ל האום, קראו לו אוטנט. והוא זה שנתן לגיטימציה לפלישה של המצרים לסיני, בניגוד להסכמים שהיו עם אז, בעקבות מבצע סיני. רואה איך המצרים מכריזים שרוצים לזרוק את היהודים לים, והוא עומד ועסוק ודומם ולא מגיב. אני זוכר את עצמי בתור ילד עומד נדהם מול הצביעות הטורפת הזאת. באירוע שני במבצע אנטבה, כששחררו את היהודים מהשבי באוגנדה, אז מזכ"ל האום, נדמה לי קראו לו קורט ולדהיים, מחה על העוול שעשו הישראלים בזה שהם שחררו את החטופים מהנטבל. מה אתה מסתכל עליי בעיניים כאלה פעורות? כאילו אמרתי איזה משהו מוזר. אתה לא מאמין, אה? אחי, אנחנו מכירים מספיק שנים. כמה שזה נשמע מוזר, זה אמיתי. זה אמיתי. זה הזוי וזה אמיתי. תראה, עוד כמה שנים שיספרו מה פסק בית הדין הבינלאומי בהאג, אנשים יגיבו כמו שאתה מגיב עכשיו, יפתחו עיניים ויגידו, זה הזוי, זה לא יכול להיות. אתם רציניים? זה נקרא התקדמות. אנחנו רואים את זה הרבה פעמים עכשיו, זה שפשוט לא נותנים בצד האחר לדבר. בבית המשפט, כאילו, שם, זה שם מושל, אבל שם נתנו להם לדבר. אבל מפני שמישהו מדבר, זה לא אומרים שמישהו שומע. וכן, אומרים ששוחד מפני שהוא חד. כמו שהרב אמר לפני כן, זה בלי השיקול, האיזון של משפט, אין כלום. זה חלק גדול מהבעיה. אני מודה לרב, ראשונה על השעה הזאת, ראשונה על המר המוקם הזה של ההידרה, זה מאוד מאוד חשוב. וגם על המבט החיובי על מה שקורה. זה לא פשוט,
היינו חושבים אולי שיש סמכאים ויש שמשתמשים בתורה ובמושגים של התורה באופן לא טוב, אז לפעמים חושבים שזה גרוע אם לא היו משתמשים בזה כלל. זה ברור. הרי הרב, יש, אני אספר לכם, זה תהליך שאני חווה אותו, חלק מהתהליך שכולנו משתנים וצומחים בעקבות המלחמה. שבעקבות המלחמה יש שני קולות. איך אמר לי מישהו? העולם מתחלק לשניים. אלה שחושבים שיהיה טוב ואלה שחושבים שיהיה רע. יש כאלה שאומרים, עוד מעט הכל מתפרק, עוד מעט העולם עולה בלהבות, עוד מעט משפר אקלים, וכל העולם מוצף מיקר חונים, וזהו, ונגמרה האנושות. יש כאלה. והם מקוטלגים תחת הכותרת, שאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות. אז זה הכל שטויות. למה זה לי בכורה? ובלשון נביא ישעיהו זה... ארוג בקר, שחוט עצון, אכול ושתו כי מחר נמות. בוא נחגוג, מלא העולם הולך להיחרב. לא צריך לקחת אחריות, הכל הולך להתפרק. זאת גישה אחת. ויש את הגישה השנייה של רבי עקיבא, הצוחק, כשהוא רואה את השואלים, אומר, יהיה טוב. לא רק שיהיה טוב, אנחנו נפעל, נמסור נפש שיהיה טוב. הוא מוסר נפש שיהיה טוב, וגם כשטורנוסופו סורק את בשרו ובשרקות של ברזל, הוא לא שם. הוא עיניו צופיות להשם אלוקנו, השם אחד. היה השם למלך על כל הארץ, ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. וזה הכוח שהחזיק את עם ישראל 2000 שנה. המבט של רבי עקיבא, שחכמים תקנו אותו בתוך ברכת המזון, ברכת הטוב והמטיב. וכל קדיש או כל קדושה, כל ברכו וכל מודים, הם נועדו לקבוע בתוכנו את האמירה, הולך להיות יותר טוב. התגדל והתקדש, הולך להתגדל ולהתקדש משהו לקדוש ברוך הוא. הוא הולך להציף את כל האנושות, לעלם ולעלמי עלמיה. לא יהיה פינה בכדור הארץ שזה לא יהיה. לשם אנחנו, לא יודע אם דוהרים, אבל לשם אנחנו מכוונים, לשם נגיע. וכל קדיש אתה מצהיר ואומר, אנחנו הולכים למקום יותר טוב. יכול להיות שבדרך יהיו עליות ומורדות, אבל הכיוון הכללי הוא הולכים להתקדמות. וזה נקרא קידוש השם, וההפך זה נקרא חילול השם, שזה הגדולה שבעבירות. אין עבירה יותר חמורה מחילול השם. אין עבירה יותר חמורה הנה אנוכי הולך למות. אין עבירה יותר חמורה מזה שהעולם הולך להישרף. העולם הולך להתפרק, להתפוצץ, אסטרואיד יתפוצץ אותו. משבר אקלים יטביע אותו. יש חובה לטפל שלא יהיה משבר אקלים, אבל הראייה הפסימית היא הראייה האסונית. והראייה האופטימית היא כל התפילה שלנו. כן. ואם אפשר להוסיף, אנחנו יודעים שזה לא רק כללי, בעלמה דברי חירותי, אבל זה גם כן איך אנחנו מסתכלים על יחידים גם כן. ובוודאי יחידים מעמנו, שאנחנו מאמינים בכל יהודי, הנשמה שיש בה בכל יהודי. אנחנו להבדיל, אנחנו גם כן מרגישים שזה חלק מהעבודה שצריכים לעשות, אפילו מול אלה שעומדים במקום מאוד מאוד חשוב של עזרה לעם ישראל, שהיה קל אצלנו רק
להעלות ביקורת על הדברים שהם עושים שהם לא כל כך לפי דתן, לפי מה שאנחנו היינו רוצים, אבל למצוא שמה מה שיש, שזה באמת הרבה הרבה רצון לעשות טוב, לעשות טובות עמנו ועם כל ישראל אחינו, כמו שאנחנו מתפללים בגלות, יש תפילה הנותן תשועה למלאכים, שאנחנו מתפללים שבימיהם ובימינו תיוושע יהודה וישראל ישכון לבטח, ויש מקום לזה, יש הרבה מקום לזה, וצריכים גם כן אנחנו לחזק את החיובי, לחנך אותם על ערכנו, על הצדק שבנו, ובעזרת השם נמצא שותפות בתוך עם ישראל, ונמצא שותפות אפילו בין אלה שעכשיו הקדוש ברוך הוא מסר קצת כוח בידם. הרב אומר את זה במילים הכי עדינות שבעולם, אבל אני מרגיש את זה כמו מוסר. אני מניח שגם הרבה... זה בקשת עזרה. אני לא בא... לא, ברור לי שהרב לא חיוון. בעסק של מסר מוסר. אנחנו צריכים בקשת עזרה. לא, בדעתי שהרב אמר את זה כמוסר, אבל אני שומע את זה כקריאה לתשובה. מבחינתי, אני אומר אולי גם הרבה ישראלים אחרים. צריכים לחזק את הכרת הטוב. האמת היא שרבי חוזר על הרבה פעמים בתוכניות, וכל פעם שהוא חוזר על זה, אני ממש מרגיש שהוא מחזיר אותי בתשובה. כי אני מודה לו, כי אני חושב שזה דבר שאני צריך באמת יותר לבנות בתוכי. אני מדבר על עצמי כפרט, מדבר על הציבור המאזינים גם כן. צריך לבנות בתוכו את המקום הזה. זה לא מובן מאליו מה שקורה עם ארצות הברית, שהם התמיכה הגדולה שלה. יש אנשים, גם אני לפעמים בציניות אומר, הם תומכים כי הם רוצים שליטה. ויכול להיות שזה נכון, אבל בסוף הם עוזרים, ואי אפשר להסתכל על הדברים האלה בעין שלילית, חס ושלום, זה לא יהודי. צריכים להסתכל על זה באמת בהכרת הטוב. כל הגמורות מלאות מזה, שכך צריך להסתכל, וזה העין שבה צריכים להסתכל. ואני ממש מודה לכם הרב. אני רוצה לומר, הרב שלי, אני הרגשתי שבשיחה הזאת, שבשעה האחרונה, אני הרגשתי שאנחנו נפגשים עם הלב הפועם של ארצות הברית, של אחינו היהודים בארצות הברית. תודה לך הרב, אני מודה לך, תודה אינסופית על השעה הזאת. בשבילי, אני מגלה דרך רב אבי הרבה על יהודי ארצות הברית, אבל... מהמקום שלך הרב, אנחנו נחשפנו לנשמה. וזה מאוד חשוב לי. אני ממש מרגיש שזה חשוב לי אישית, אבל אני מניח שכל אחד מהמאזינים חושב ככה. תודה חשובה על השעה הזאת. ואין מילים להודות לרב ולציבור המאזינים על מה שעם ישראל במדינת ישראל עושה, הדוגמה. חוזק, מה שהם תורמים, המסירות, מה שהם תורמים ליהדות העולם, זה אי אפשר לתאר. זה ממש, זה הלב הפועם של עם ישראל, ובעזרת השם, שזה רק יתחזק. אמן ואמן. וואו. איזה שעה. אני יוצא מפה עם תובנות ועם התרגשות מאוד גדולה. אולי יום דרך מאוד מתאימה לסיים את יום ירושלים ואת יום חברון ואת היום... לא מסיימים? מסיים. הייתה שקיעה הרב. לא, שקיעה זה בזמן. יום אופלה נשאר בנשמה, יום חברון נשאר בנשמה. קיבלתי. עד כאן, אפשר לסיים את התוכנית לעכשיו? זה אפשר. אנחנו נסיים. אבל הדברים שנאמרו בתוכנית ידהדו בראש גם כן אחר כך. אמן ואמן. אנחנו נסיים את הדיבור ונמשיך עם המחשבות. עד כאן תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת במדבר תשפ"ד. תודה רבה למורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראשי לצפת. תודה רבה אבי. תודה רבה על התוכנית הזאת. תודה רבה לרב משה האואר, המנכ"ל העולמי של ה-OU. שכוח על כל מה שהרב עושה.
ומיוחד על זה שהצטרפת אלינו לתוכנית היום, שנזכה בעזרת השם להמשיך להראות את האור של העולם לכל עם ישראל ולעולם כולו. לילה טוב, ניפגש פה מחר בעזרת השם בתוכנית חיים קהל החיים, מורנו ורבנו שמואל אליהו רבה של יצפת, בשעה 12 כאן ברדיו גלי ישראל, כמו כל יום שישי. לילה טוב.